אם אתם דואגים לעתיד, כדאי מאוד שתשמעו אותנו. כי לכל אחד ואחת מגיעה הזדמנות שווה. לא משנה איפה הם גרים, איפה הם לומדים, או איזה שפה הם מדברים. ביוניסטרים תמיד ידעו. שיזמות משנה חיים. אבל מאז אסון ה7 באוקטובר, יזמות קיבלה עוד משמעות עבורנו. היא מחזקת אותנו. מרימה, נותנת תקווה. כי כשאתה יוזם, אתה לא רק מקבל עוצמה, אתה גם מקרין עוצמה. ועוזר לאחרים. וזה מרפא את הלב. אתם מבינים? אתם לא יכולים להסתכל עלינו רק כבני נוער. דור הטיקטוק. ומה שאתם לא אומרים לעצמכם עלינו. אנחנו לא עושים לעצמנו הנחות. אז אין סיבה שאתם תעשו לנו. אל תתבלבלו. אנחנו פה קודם כל בשביל עצמנו. בשביל להגיע רחוק. ליישם כל טכנולוגיה חדשה. כל פיתוח שמדברים עליו. אנחנו על זה. אנחנו מקבלים המון תמיכה ממנטורים. מהחברות העסקיות הכי טובות. ומרשויות מקומיות בכל הארץ. שמבינים שההשקעה בנו היא השקעה שתחזיר את עצמה. אז אל תהיו מופתעים שרוב המיזמים שלנו עוסקים בנגישות. בגיל השלישי. בחינוך פיננסי. באלימות ברשת. ובכל מה שחשוב. לנו. אנחנו רגילים שלא תמיד רואים אותנו. אבל תסמכו עלינו שאנחנו רואים את כולם. אתם לא מכירים אותנו. אנחנו לא מתביישים לפרוץ גבולות. לדבר באנגלית. להציג מול חדר מלא חליפות. ולבקש טלפונים בסוף, לקבוע פגישה. יש לנו ביטחון עצמי. גם אם לא ראו עלינו בהתחלה. יש לנו הרבה מה להגיד. אבל לפעמים זה מרגיש שהם באמת מי שישמע. יוניסטרים תמנח סרטון המנסה. בכניסה למגרש של הגדולים. וברגע שנותנים לנו, אנחנו יודעים להוכיח את עצמנו. כל אחד שמקשיב לנו. מסתכל עלינו. רואה אותנו. מאמין בנו. מעודד אותנו ליצור שינוי. שבאמת ייצר שינוי. אז אל תדאגו. כי אנחנו כאן. ואנחנו העתיד.